שיעור השלמה ביום שלישי, כי לקחו לנו שעתיים בהתחלה, ואז פתאום גיליתי ש... סליחה, זה כבר מתחיל. צהריים טובים. אז אנחנו ממשיכים בנושא של ארבע וקטורים וארבע טנזורים. כי זאת השפה הטבעית לנסח את תורת היחסות. אז אני מסכם וממשיך. אז הגדרנו, זאת אומרת, הרכיבים קונטרה וריאנטים של וקטור מקיימים כלל טרנספורמציה A פסיק אלפא שווה ללמדה אלפא מיו A מיו. כאשר A מיו אלה רכיבים במערכת ייחוס מסוימת ו-A פסיק במערכת ייחוס אחרת שמתקבלת ממערכת המקורית בעזרת טרנספורמציית לורנץ. טרנספורמציית לורנץ זה מין סיבוב במרחב מינקובסקי. הגדרנו גם רכיבים... הטוש לא טוב? זה דווקא חדש, אני אחפש כאן. טוב, רכיבים קו-וריאנטים מוגדרים כי אלה רכיבים עם אינדקס למטה, A אלפא, שווה לטנזור מטרי, G אלפא בטא, A בטא. ויש גם כמובן טרנספורמציה הפוכה מקו לקונטרה, אז A אלפא זה G אלפא בטא, A בטא. כאשר G אלפא בטא זאת מטריצה הפוכה ל-G אלפא בטא עם אינדקסים למעלה, היא הפוכה למטריצה G אלפא בטא למטה, אבל ה-G זאת מטריצה כל כך פשוטה, אתם זוכרים אותה, זה... 1 מינוס 1 מינוס 1 מינוס 1 אלכסונית, שזה בעצם יוצא את אותה מטריצה. אז רכיבים קו-וריאנטים מוגדרים כי הוא מקיימים, אפשר לחשב איזה טרנספורמציה הם מקיימים, כי אלפא פסיק ברכיבים במערכת החדשה זה קודם כל לפי הגדרה, אני משתמש בהגדרה בקשר בין קו וקונטרה, אז זה יהיה G, נכתוב את זה אלפא גמא, A פסיק גמא. זה הקשר בין קו וקונטרה. כמובן אתם צריכים לזכור שאם אינדקס, אותו אינדקס מופיע למעלה ולמטה, הכוונה סכום מ-0 עד 3. עכשיו, זה שווה ל-G אלפא בטא, סליחה, ל-G אלפא גמא. טרנספורמציה עבור קונטרווריאנטים כבר רשומה כאן. אז זה למדה גמא, אני נגיד מיו נכתוב, A מיו. כאן השתמשתי בכלל הטרנספורמציה, סכום על מיו וגם סכום על גמא. שווה, אני עובר ללוח השני, זה שווה ל-G אלפא גמא, למדה גמא מיו. ועכשיו אני חוזר חזרה מ
קונטרוורנטים לקוורנטים, אז אני מוריד את האינדקס מיו ומשתמש בקשר שרשום כאן, אז זה G מיו בטא, A בטא. נכון, זה הקשר בין, ביטאתי בחזרה את הרכיב הקונטרוורנטי בעזרת קוורנטי, אז קיבלתי כאן כלל טרנספורמציה. למטריצה הזאת, טוב, אולי אני אפילו אכתוב את זה מחדש, אז הכלל טרנספורמציה זה ש-A פסיק אלפא שווה לביטוי שרשום כאן, אז אני מגדיר כאן מטריצה למדה אלפא בטא, A בטא. כאשר למדה אלפא בטא, זאת הגדרה של מטריצה שרשומה כאן, זה G אלפא גמא, למדה גמא מיו, ו-G מיו בטא. סכום על גמא, סכום על מיו, אז זה מטריצה מוגדרת כאן. כתובים כאן 16 מספרים, מגדירים מטריצה למדה אלפא בטא. צריך לשים לב בכתיבה הזאת, האם האינדקס הראשון מופיע למטה או למעלה. זאת מטריצה אחרת. זאת מטריצה למדה אלפא בטא היא שונה ממטריצה למדה אלפא בטא. תמיד האינדקס השמאלי מסמן שורות של המטריצה, והאינדקס הימני עמודות של המטריצה. אבל חשוב לשים לב לפרטים האלה. אגב, למשל, אם זה מטריקה יוקלידית, אז הטנזור המטרי הוא טנזור יחידה. אז זה אותה מטריצה. כי אז G אלפא גמא זה קרוניקר דלתא אלפא גמא. מסכמים על גמא, אז מקבלים כאן אלפא וכאן בטא. אבל מטריקה במרחב מינקובסקי היא לא יוקלידית, היא סיודה יוקלידית, היא כמעט יוקלידית, אבל לא בדיוק. לכן יש קשר מאוד פשוט. אתם, עוד פעם, אני כבר פרסמנו רשימות, שמתי כאן, מתרגלת, שם הרשימות שלי באתר הקורס על ארבע וקטורים וטנזורים, ושם גם שתולים תרגילים. אתם צריכים לעבור, כי אין כבר יותר תרגול. תרגילים פשוטים, למשל אתם יכולים לבחור איזושהי טרנספורמציית לורנץ פשוטה, נגיד מסוג בוסט, ולראות מה הקשר בין המטריצות האלה. אז אלה הגדרות, אז יש עכשיו רכיבים קונטרה וקוורנטים, הם מקיימים כללי טרנספורמציה שונים. ולכן, גם מבחינה אלגברית וגם מבחינה גיאומטרית אלה, יצורים שונים. טוב, אז אולי עוד פעם נחזור לדוגמה הפשוטה הזאת, כן? אז דוגמה פשוטה. מרחב הלוח זה מרחב יוקלידי, דו-ממדי. אז אפשר תמיד במרחב יוקלידי, אפשר לבחור מערכת צירים קרטזית, שזה אותם צירים בכל המרחב, ואז בכלל לא יהיו הבדלים בין קו וקונטרה, זה יהיה אותו דבר. אבל אפשר לבחור גם מערכת צירים לא אורתוגונלית, ואז בדוגמה הזאת אפשר להבהיר מה ההבדל בכל זאת בין קו וקונטרה. אז עוד פעם, אני בוחר בסיס, שני וקטורי יחידה, E1 ו-E2. אז E1 ו-E2, וקטורי הבסיס, וקטורי יחידה. במקרה יותר כללי לא מוכרחים לבחור וקטורי יחידה, אורך, אנחנו קובעים מה האורך של וקטורי הבסיס. למשל,
בבסיס הדואלי, וקטורי הבסיס הדואלי, אם זה, כאן זווית אלפא, אם אלה וקטורי יחידה, אז וקטורים בבסיס הדואלי כבר לא וקטורי יחידה. אבל עכשיו אני רוצה אולי להעביר משהו פשוט, אני לא צריך אפילו את הבסיס הדואלי, כי עוד פעם, אנחנו בוחרים כאן איזשהו וקטור, וקטור A. מה הרכיבים הקונטרווריאנטים שלו? לפי הגדרה, אלה יהיו רכיבים מקבילים לצירים, כי זה רכיבים קונטרווריאנטים, זה פשוט, אני מפרק את הוקטור הזה בוקטורי הבסיס. אז הקטע הזה זה יהיה A1, והקטע הזה זה יהיה A2. ווקטור A רשום כי A1 E1 פלוס A2 E2. אז הפירוק הזה של וקטור בוקטורי הבסיס הוא מגדיר את הרכיבים הקונטרווריאנטים. זה רכיבים הרגילים, כאילו שאתם מכירים, רכיבים קונטרווריאנטים של הוקטור. מה כאן רכיבים קווריאנטים? אז קודם כל, טנזור, אני צריך לכתוב טנזור מטרי. טנזור מטרי זה GIJ. כאן, טוב, זה מרחב דו-ממדי, אז I ו-J הם יכולים להיות 1 או 2, זה מטריצה 2 על 2. הגדרה שלה, טנזור מטרי זה E1 דוט E2. אז זאת מטריצה לא אלכסונית, היות שבחרתי וקטורי יחידה זה 1-1, וכאן יהיה קוסינוס אלפא. קוסינוס אלפא. זה טנזור מטרי. מסתכלים בהגדרה, על ההגדרה זה A אלפא או AI. הרכיב הקווריאנטי מוגדר כי GIJ, AJ, סכום על J 1 ו-2. שווה ל-GIJ, לא סליחה, GIJ אני כבר מציב EI, סליחה, למה כתבתי כאן 1 ו-2? I ו-J. זה EIJ, AJ. אבל סכום IJ, EJ, 1, 2, זה מה שרשום כאן. אז סך הכל אני מקבל EI דוט A. אז בדוגמה הפשוטה הזאת, הרכיבים הקווריאנטים, זה פשוט היטל של וקטור הזה על הצירים, אבל היטל מונח לצירים, כי זה מכפלה סקלרית בין וקטור בסיס ווקטור A. והיות שזאת וקטור יחידה, אז מיד, אז ברור שהרכיב הקווריאנטי זה A1 וזה A2. אז זו דוגמה פשוטה שמבהירה קצת את ההבדל בין רכיבים קו וקונטרווריאנטים של וקטור. אז בדוגמה הזאת, וקטור זה מין יצור גיאומטרי, ואנחנו, אותו וקטור, אנחנו מייצגים, אפשר לייצג אותו בהצגה קונטרווריאנטית או בהצגה קווריאנטית. אבל לפעמים אתם תראו בספרות, במיוחד בספרות יותר ריגורוזית, יותר מתמטית, הם מדברים לא על רכיבים קווריאנטים או קונטרווריאנטים של וקטור, אלא על וקטורים קווריאנטים ווקטורים קווריאנטים. אנחנו לא נבחין בין
בין הדברים האלה. נכון שבמובן יותר רגורוזי צריך לחשוב על וקטורים קו-וריאנטים ווקטורים קונטרה-וריאנטים כיצורים אחרים. הם חיים במרחבים שונים. אז מי שלמד באמת יותר לעומק גיאומטריה דיפרנציאלית, תורת החסות כללית, שם לפעמים יהיה חשוב להבחין בין המושגים האלה, וקטור קונטרה-וריאנטי או רכיב קונטרה-וריאנטי של וקטור. לאזרחים שלנו זה לא חשוב. למשל, זה בעצם בא, זה חוזר אפילו להגדרה של מכפלה פנימית או מכפלה סקלרית באלגברה וקטורית. איכשהו עם הזמן מתרגלים לחשוב על זה כי שלשני וקטורים ממרחב וקטורי מייחסים סקלר, וזה מכפלה סקלרית או מכפלה פנימית. אבל ההגדרה הרגורוזית, אם אתם למדתם או זוכרים אלגברה ליניארית, אז בכל זאת היה שם מרחב וקטורי ומרחב של, והיו פונקציונלים ליניאריים. אז בעצם זה, או אם אתם רוצים, זה ברא וקט, או וקטור שורה, וקטור עמוד. זה, הם שייכים למעשה למרחבים שונים. אבל עוד פעם, בקונטקסט שלנו, עדיף לחשוב בכל זאת על וקטור כמין אובייקט גיאומטרי, ויש לו הצגה קו-וריאנטית והצגה קונטרה-וריאנטית, כי אחרי הכל אנחנו רוצים לכתוב משוואות עבור גדלים פיזיקליים. עוד מעט יופיע טנזור, למשל, טנזור של שדה אלקטרומגנטי. אז זה מין גודל פיזיקלי, ואפשר לייצג אותו עם אינדקסים למעלה או אינדקסים למטה, בקו או קונטרה, בצורה קו או קונטרה-וריאנטית. טוב, אז אני חוזר עכשיו למרחב. כאן הייתה דוגמה פשוטה, ועכשיו חוזרים ל... אז חוזרים לארבע וקטורים. אז אני מסכם, הקשר בין רכיבים קו וקונטרה-וריאנטיים הוא מאוד פשוט, כי המטריקה היא סך הכל מאוד פשוטה. אז רכיב אפס זה אותו מספרית, זה אותו דבר. רכיב זמן, רכיב אפס של קו וקונטרה, ורכיבים מרחביים, אז בדרך כלל, כשאני מסמן, כשאני משתמש באינדקסים יוונים, אז זה רץ מ-0 עד 3, זה 4 וקטורים. ואינדקס לטיני זה 3 וקטורים, זה רק אינדקס מרחבי. אז AI זה מינוס AI, I זה 1, 2, 3. ונגיד אורך של וקטור, ריבוע אורך של וקטור זה G אלפא בטא, A אלפא A בטא. אז כאן אתם רואים, בעזרת טנסור מטרי, אנחנו מייחסים למכפלה של, במקרה הזה וקטור, 4 וקטורים עם עצמו, מייחסים סקלר. אבל יותר יפה לכתוב את זה כי A אלפא, A אלפא. כי G אלפא בטא, A בטא, סכום על בטא, זה A אלפא עם אינדקס למטה. אז עכשיו זה נראה כמו מכפלה סקלרית רגילה. אבל אתם כל הזמן צריכים לזכור שזה אחד מהם, זה קו-וריאנטי, שני קונטרה-וריאנטי. או אפשר לכתוב גם מכפלה סקלרית של שני ארבע וקטורים שונים. זה אותו סיפור, זה G אלפא בטא, A אלפא, B בטא, ואני יכול לכתוב את זה כי A אלפא, B אלפא, כי G אלפא בטא, B בטא, זה ייתן לי B אלפא, או אני יכול לכתוב את זה כי A אלפא,
באלפא, כי טנזור מת, זה טנזור סימטרי. G אלפא בטא זה כמו G בטא אלפא. אז אני יכול להוריד את האלפא הזה למטה, אבל אפשר ככה לכתוב. סכום על אלפא. אז כשמשתמשים בכתיבה הזאת עם קו וקונטרה, רכיבים קו וקונטרה וריאנטים, אז הכתיבה נעשית יותר פשוטה. אז עוד פעם צריך רק לזכור שאם יש לי 4 וקטור A מיו, ואני רוצה לתרגם אותו בחזרה לוקטור מרחבי רגיל, 3 וקטור ורכיב זמן, אז זה יהיה A0 A, ורכיבים הקוברנטים זה יהיה A0, שזה אותו מספר כמו אפס הזה, וכאן זה מינוס A. וכנ"ל עבור המכפלה, A dot B שווה ל-A alpha B alpha, והיות שאחד זה, קונטרה ושני קו, אז שאני כותב את זה בצורה ישנה, אז זה יהיה A0, B0, מינוס A dot B. אז זאת אומרת, כשאני כותב וקטור, אז זה כוונה לשלוש וקטור, לחלק המרחבי. וכשלא כותבים וקטור, סימן של וקטור, אז זה 4 וקטור. כן. לא יודע. הייתה שאלה אם יש סימון אחר לאורך הזה, כי בריבוע, למה זה מבלבל יותר מוקטור תלת-ממדי? יש לו וקטור A, האורך שלו אנחנו מסמנים A בריבוע. אם אתה רוצה, אז תכתוב A dot A. כי זה גם רכיב 2 של A. אתה צודק, כן, כי זה גם, רכיב 2 של A. אז צריך, להיות ערני. טוב, אז, עוד פעם, בשבילנו קו וקונטרה זה סך הכל סימון מאוד נוח ולהוריד ולהעלות את האינדקס, לפעמים זה מקצר בחישובים, כי סך הכל מרחב מינקובסקי, מטריקה מינקובסקי, כבר אמרתי וכתבנו אותה, היא מאוד פשוטה. למשל, עדיין ישנם ספרים יותר ישנים, אפילו לנדאו ליפשיץ, תורת השדות, המהדורה יותר ישנה, הם בכלל, מעבירים את מטריקה מינקובסקי למטריקה יוקלידית, ואפשר לעשות את זה מאוד פשוט, כי אם מגדירים זמן מדומה, זאת אומרת, פורמלית, מגדירים זמן מדומה, אז המינוס, אז הפלוס הזה באינטרוול הופך למינוס, ואז לכולם יש אותו סימן. ואז אפשר לעבור ל... אז אפשר לתרגם את המטריקה הסיודו-אקלידית למטריקה יוקלידית, ואז בכלל לא היו הבדלים, וכל האינדקסים היו, נגיד, למטה. אבל עדיף להתרגל לכתיבה הזאת של קו וקונטרה וריאנטי. טוב, אז השלב הבא זה הגענו לטנזורים. טוב, אז זה סעיף 4, 4 טנזורים. אז טוב, 4 טנזור זה אוסף של 16 מספרים, זה מטריצה 4 על 4 שמקיימת כלל טרנספורמציה
מסוים תחת סיבוב צירים. אז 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 נתחיל מקונטרה וריאנטי. אז ארבע טנסור קונטרה וריאנטי מקיים טי פסיק אלפא בטא שווה ל... זה מטריצה שמגדירה טרנספורמציית לורנס, למדה מיו, למדה בטא ניו, טי מיו ניו, סכום על מיו וניו. אז זאת ההגדרה האלגברית של טנזור קונטרווריאנטי, או אם אתם רוצים רכיבים קונטרווריאנטיים של טנזור. אנחנו לא מבחינים בין שני מושגים האלה. אז הרכיבים הקונטרווריאנטיים מקיימים, מקיימים את הכלל הטרנספורמציה שרשום כאן. טוב, זה סך הכל הכללה של, של וקטור. למשל, דוגמה פשוטה. דוגמה פשוטה של, של טנזור זה T אלפא בטא שווה ל-A אלפא. A אלפא זה איזשהו ארבע וקטור כפול B בטא. זאת מכפלה ישרה של שני וקטורים. אז אם נותנים לנו שני ארבע וקטורים, אפשר מהם לבנות טנזור. זה אוסף של 16 מספרים, והיות ש... רכיבים של וקטור מקיימים טרנספורמציה שאנחנו כבר מכירים, אז הטנזור יקיים את הטרנספורמציה הזאת. אז זאת הגדרה של טנזור. ואפשר לעבור גם מרכיבים קונטרווריאנטיים לרכיבים קווריאנטיים. אז למשל, T טאג אלפא בטא זה... יהיה... בכתיבה הזאת לא צריך בכלל לחשוב. אם שואלים, אז איזה טרנספורמציה עושים רכיבים קונטרווריאנטיים, קווריאנטיים, אז מורידים את האינדקסים. אז כאן זה יהיה מטריצה אחרת, אלפא מיו ובטא ניו, טי מיו ניו. ואפשר גם לעשות... טנזור מעורב, אפשר להוריד רק אינדקס אחד. זה ברשימות שמופיעים באתר הקורס, אני כתבתי הכל בצורה קצת יותר מפורטת. מה שכתבת בשורה האחרונה כאן זה זה קו. זה הטנזור, שוב, אני מקצר, אני רכיבים קו וריאנטים של הטנזור, או הטנזור... הקו-וריאנטי. וזה היה קונטרה-וריאנטי. שדות. אז זה חמש. אז עד עכשיו דיברנו על וקטורים וטנזורים, ואפשר כמובן להכליל את זה מיד לטנזור מדרגה שלישית, אז זה יהיה אלפא, בטא, גמא, 64 מספרים שמקיימים טרנספורמציה מתאימה. אבל עכשיו נדבר קצת על שדות. זאת אומרת, אתם מכירים, שדה סקלרי, אז זה לא סתם סקלר, אלא בכל נקודה במרחב יש מספר סקלר, או בכל נקודה במרחב יש וקטור, כמו שדה חשמלי. אבל עכשיו הכל במרחב מינקובסקי עם ארבע וקטורים. אז למשל, שדה סקלרי זה, נגיד אני מסמן את זה U, X0, X1, X2, X3. אז יש ארבע מספרים, הם מסמנים נקודה במרחב מינקובסקי, במרחב זמן. ובכל נקודה במרחב זמן מוגדר מספר.
סקלר. אז זה שדה סקלרי. טוב, שדות סקלריים, וגם באותה מידה אני יכול להגדיר גם שדה וקטורי, אז זה יהיה ארבע וקטור שמוגדר בכל נקודה במרחב זמן. אז שדות אפשר לגזור, זאת אומרת, הפונקציה הזאת אפשר לגזור. אז אני רושם DU. DU זה הבדל, הפרש בין שני מספרים בשתי נקודות קרובות במרחב זמן, זה DU, DX מיו, כפול DX מיו, סכום על מיו. אז DX מיו זה וקטור, ארבע וקטור, קונטרה וריאנטי. כאן הנגזרת זה גם איזשהו ארבע וקטור, נכון? כי זה אוסף של ארבע מספרים בכל נקודה במרחב. זה בעצם גרדיאנט, זה ארבע גרדיאנט. אז DU, DX, מיו. אבל איזה וקטור זה? קו או קונטרה? קו. חייב להיות וקטור קו-וריאנטי. למה? כי DU זה סקלר. וסקלר, כפי שעוד לא מחקנו שם בלוח מספר 4, סקלר זה מכפלה סקלרית בין קו-וריאנטי וקונטרה-וריאנטי. אז זה וקטור קו-וריאנטי, ושוב, אם אנחנו רוצים לתרגם את זה לכתיבה עם שלוש וקטורים וזמן, אז אלה כללי המעבר. אז נגזרת DX מיו, לפעמים בשביל לקצר עוד בכתיבה, זה יהיה D מיו. כזאת נגזרת, כותבים פשוט D עם אינדקס מיו למטה, בשביל לזכור שזה וקטור קו-וריאנטי. אז הרכיבים של האופרטור הזה, של נגזרת, זה בעצם הנגזרת הרגילה שאנחנו מכירים. זה ddx0, ddx1, ddx2, ddx3. ואפשר לכתוב את זה גם. זה נגזרת זמנית, DDX0, או אם ממש רוצים לחזור לזמן ומרחב, להפריד ביניהם, אז כאן זה יהיה 1 חלקי C DDT, וכאן זה יהיה אופרטור גרדיאנט מרחבי. כל מה שאבל צריך לזכור, שאם יופיע נגזרת כזאת, נגזרת ביחס לרכיבים קו-וריאנטיים של מרחב זמן. אותם מסמנים D מיו, וכאן יהיה שוני בסימן של הרכיב המרחבי. אז אני כבר לא אכתוב את ה... זה ברור, זה אותם ארבע
נגזרות, אבל עכשיו באינדקס למטה. אז זה נגזרת ביחס לרכיבים קוברנטיים של מרחב זמן, ולכן מקבלים וקטור קונטרוורנטי. אז זה דימיו, וזה 1 חלקי C DDT מינוס. אז אם אנחנו בשלב מסוים אנחנו רוצים, אם בשלב מסוים אנחנו רוצים לתרגם את המשוואות בעזרת 4 וקטורים ל-3 וקטורים, אז צריכים לזכור את הדברים האלה. טוב, אולי דוגמה קטנה. אז נגיד, U שווה, יש לי שדה, יש לנו שדה סקלרי, שזה איזה B מיו, X מיו. X זה נקודה במרחב זמן, ו-B זה וקטור קבוע. B מיו, וקטור קבוע. אז אתם רואים, אז DU ביחס ל-DX מיו, זה B מיו. אז זה קונטרה, זה קוברנטי. ו-DU ביחס ל-DX מיו, קודם כל, אנחנו יודעים שמכפלה וקטורית אפשר לכתוב גם ככה, B מיו, X מיו, זה אותו דבר, סכום על מיו. אז כאן זה יהיה B מיו, זה קונטרוורנטי. טוב, אז אפשר עוד קצת להמשיך, אבל אתם תקראו את זה ברשימות, ותנסו גם לענות, רשמתי כמה שאלות ותרגילים קטנים שמופיעים, תנסו לעשות את זה. אנחנו נצא להפסקה, כי אני רוצה להשאיר קצת יותר זמן לנושא הבא.